רמת גן, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן ובבית, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש רמת גן, כמו תמיד כאן נגבה 50, בהתחברות של הרב הקדוש והאהוב, המתוק, ככה כתוב לי בטלפון, הרב דוד פריאוף האהוב שלי. ככה הוא כתוב בטלפון שלי, באמת האהוב שלי, אבל אני בטוח שגם אהוב כאן על כולם. פה במקום הזה, נגבה 50, במדרשייה הקדושה הזו, במקום הזה, שמלא בתורה, השם עדי, אם אני היה לי רגע פנוי ועת פנויה ככה לשמוע דבר תורה, הייתי יושב פה במקום שלכם ושומע את הרב דוד מדבר. אז יום רביעי שהוא נמצא כאן, שבוע הבא יש לו פה שיעור, אם אני פנוי, אני בא לשבת איתכם לשמוע אותו מדבר, השם עדי. אני בא לפה לשבת לשמוע אותו מדבר. באמת, אהוב ליבי. איש יקר, אוהב ישראל באמת, שהמקום הזה תמיד יהיה מלא, ומלא באנשים שבאמת אוהבים תורה. לא, לא, לא צריך תמיד... איך אמרתי יום למישהו? מצאת משהו טוב? תחזיק בו. תחזיק בו. הרב דוד זה טוב. אל תאבד אותו, אל תחליף אותו. כי אם תאבד אותו... אתה תאבד את הטוב שהיה לך בידיים. באמת הרב דוד זה אחד כזה. אני למשל יש לי אנשים שאני ממש אוהב אותם. אני משתדל לעשות הכל לא לאבד אותם. אחד מהם זה מי שהזמין את השיעור פה היום. מוטי אליאס, האהוב שלי, מרדכי הצדיק. באמת אני אוהב אותו אהבה גדולה. הוא כבר חצי שנה אומר לי, הרב, דבר על כעס. דבר על כעס, דבר על כעס. ואני אומר לו, מוטי, אלא מה נראה לך שאני חזק בכעס? זה המידה הכי חדה, הכי חלשה אצלי. אני אדע לך, אני מודה, לא מתבייש. מה, זה מידה שאני... סיפרתי לכם על זה מקודם, יצאתי משיעור בקריית עקרון. דיברתי על כעס. זה היה לפני הקורונה. הוא יצא ואמר לי, הרב, איך חיזקת אותי? איך שינית אותי? אני חוזר הביתה, דע לך, אני לא צריך מדיטציות. השיעור הזה גזר. אין, אני מקנא בך, איך אתה, איך... אמרתי לו, תקשיב טוב. כמה אתה חושב שאתה כעסן, אני פי 20 ממך. הוא מסתכל, אמר לי, מה, באמת? אמרתי לו, בוא נראה אותך מדליק אותי. הוא חשב שאני צוחק איתו מהענבה פסולה, אמרתי לו, תקשיב, אני בעצמי עובד על המידה הזו. כל רגע. אתם יודעים אבל איך... גם אני נופל בכעס, אני מודה, חס שלום, אני לא... אבל אתם יודעים איך הייתי עובד על המידה הזו? הייתי קורא איגרת הרמב"ן. ובאיגרת הרמב"ן כתוב, והשתדל תמיד לדבר כל דבריך בנחת. מה הכוונה של הרמב"ן? גם כשאתה רוצה להתעצבן, תעשה את זה בנחת. כאילו, תגיד, תחשור עכשיו ואני אומר לך, שמע, וזה, אני עוד תקשיב, אתה... עצם זה שאתה מעלה את הטונים, אתה מתחיל להתרגז. תקשיב, תחשב שאתה אומר את זה ככה, שמע, אני אוהב אותך. אל תרגיז אותי. כפר עליך. אוטומטית אני צחק. אתה לא יכול לתעצבן, למה? אתה רוצה לתעצבן, ואתה אומר את העצבים בנחת, אתה נרגע. יש לי איזה זוג, אשתו מדליקה אותו פעמיים ביום. היא מוותרת על מנחה, אבל שחרית וערבית צריכה להדליק אותו. היא כן, בן פרודי, עושה את זה לשם שמיים. והוא אומר לי, דע לך, אני, הכעס אצלי? לא מסוגל. הוא אומר, וכמה אני מנסה לעבוד על זה, אני מדבר איתה בנחת, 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 דע לך. איך שהתחלתי לקרוא איגרת הרמב"ן, והתחלתי באמת להתחיל לדבר לאנשים בנחת. שמדבר, לא, לא בשיעור. בשיעור אדם צריך ריתחת מהקדושה. אבל כשאתה מדבר עם אנשים, מדבר איתם בנחת, בנחת. למה? לשון רכה תשבר גרם. לפעמים אתה כבר לא יכול, אתה כבר לא מסוגל, אני מבין את האנשים האלה. אבל היום בשיעור אני רוצה שנלמד כמה המידה הזו היא מידה לא כשאר המידות. אני בטוח שיש לכם פה שערי קדושה. הרמח"ל הקדוש, תלמידו של האר"י הקדוש. אני לא רוצה חס שלום ככה, ככה להתגאות באיזה משהו, חס ושלום. הייתי קורא מהספר, לא רוצה להטריח אתכם, אבל אני אתן לכם קצת ממה שכתוב שם בספר בערך לא במדויק. ואומר רמח"ל הקדוש בשערי קדושה, על המידה הזו, אומר, ואני אומר לכם את מה שאמר לי רבי ומורי הארי הקדוש, ואני אומר לכם שבגנות הכעס היה אומר הארי, שהמידה הזו לא כנגד כל המידות, היא לא דומה לאף מידה, היא שונה מכולם,
שכל הנופל בה אינו, באלף, אינו פוגם בנפשו ובגופו ונשמתו. הוא מחליף נשמתו. כך אומר המערכו. אדם עשה מעשה ניאוף, פגע בנשמה שלו, לכלך את הנפש שלו. עשה מעשה שמע, ראה, היה, נגע, לא יודע מה, שאתה אכל. הוא פגם בנשמה שלו, בנפש שלו. פגם, עשה פגם, לכלך. אומר המערכו הקדוש, אומר בשם הארי הקדוש, הארי היה אומר לו, מי שכועס, הנשמה שלו יוצאת מהגוף ונכנסת נשמה של נוכרי. יכול להיכנס בו נשמה של שטן. לכן כתוב, כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. מה זה כל מיני גיהנום? אני ישבתי עם אנשים שיושבים 30 שנה בצוהר. הוא אומר לך, אני נדלקתי, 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 התעצבנתי, נדלקתי, נדלקתי. הוא אומר, נשבע לך, אני לא זוכר מה עשיתי שעשיתי, לא מאמין שעשיתי. לך אני מצטער? אני לא מאמין שזה הייתי אני. מה גרם לך הכעס? כל הכועס, כל מיני גיהנום שולט, כל הגיהנום שולט בו, זה כבר לא הוא. זה אומר הארי, אדם שכועס מחליף את הנשמה, זה לא את הנשמה, זה כבר לא אותו אחד. תראה רבי דוד, אדם כועס הוא לא אותו אדם, זה שני אנשים שונים. אני מכיר בחורה, מה זה נשמה? מחייכת, טובת לב, תעשה בשבילך הכל, תכין לך, תקום, תישן שעה בלילה. שעה בלילה לבן בלי תישן. אבל אם היא נדלקת, או שהוא מדליק אותה, או שהיא לא עומד בזה, והיא מתחילה עם זה לא אותה אישה. קח את כל הבהמות כולם בתור הבן אדם, בתור... זה גם לא נשמה של הבן אדם. זה מטורף. מטורף. אני אומר לכם את זה, הכעס זה עבודה מטורפת לעבוד על עצמך. אני אומר לכם את זה על עצמי. אתה עובד על עצמך, אתה רגוע, אתה נינוח, אתה הולך, רבי נחמן אומר לך תתבודד, אתה הולך מתבודד. אתה בשנייה יכול להידלק. בשנייה אתה רואה משהו, אתה... אני למשל, אני מאוד סובל מאי צדק. אני מאוד סובל מהדברים האלה שאין בהם צדק. אני רואה דברים לפעמים, אני אומר, מה, זה לא צודק, זה לא צודק, זה לא נכון, למה זה ככה? למה הוא עושה בשבילו הכל, הוא נותן בשבילו הכל, הוא עושה למענו הכל, והוא מקבל ככה בחזרה, ואני רואה את ה... זה מאוד מכעיס אותי, הרב דוד, אבל באמת, מי שכועס הוא מאבד את דרגת האמונה שלו. כי אם אתה מאמין שהכל מת הקדוש ברוך הוא, אז למה אתה כועס? אם אתה יודע שעכשיו מה שקרה פה זה מהקדוש ברוך הוא, אז למה אתה כועס? ועל זה אומר הארי הקדוש, מי שרוצה לא ליפול בכעס, דבר ראשון, יתחזק באמונה. מי שלא רוצה ליפול בכעס, יעקור מאיתו את מידת הגאווה. שכעס זה רק הענה, זה מה שיוצא. הגאווה זה הגזע, הכעס זה ענפים. ככה אומר אורחות צדיקים. דעו לכם, אני אומר לכם את זה על עצמי, השיעור הזה כמה פחדתי. אני, שיש מה שאני חלש בו, אני לא מדבר עליו הרבה. או שאני בתחילת שיעור, אני אומר, רבותיי, השיעור הזה בשביל כולנו, גם בשבילי. כל שיעור הוא גם בשבילי. אבל היום מידת הכעס שהכנתי למען מוטי, שהוא ביקש שנכין את הנושא הזה, אני מעיד ומודה, השיעור הזה הוא הכי בשבילי. אומרת הגמרא, על הכועס נאמר, עיניו כהות. כל מי שכועס משחירים העיניים שלו. העיניים שלו נהיות, הוא רואה איך בן אדם כועס, מה אומר? מה, אני ראיתי שחור בעיניים. אומרת הגמרא, עיניו כהות, ועושה טעויות. כל הטעויות הוא עושה בשעת הכעס. בשעה שהוא כועס, כל טעות אפשרית הוא עושה אותה. הוא מלא בשגיאות, כך אומרת הגמרא. כל שגיאה, יש הבדל בין טעות לשגיאה. טעות, זה טעויות, אפשר, כמעט קשה לתקן אותן. שגיאה אפשר לתקן, שגיאה זה שגיאה קטנה, אתה... אבל יש הבדל בין טעות לשגיאה, לא נכנס עכשיו למושגים. אבל עיניו כהות, מלא בטעויות, ועושה טעויות ומלא בשגיאות. מלא, אז הכל שגוי, זה כמו שעכשיו אתה רוצה להתקשר לאיזה מספר, והמספר של הפריאקטם אינו מחובר. עשית שגיאה באיזה מספר. אדם שהוא בזמן כעס, הוא לא מוצא את עצמו. כל מה שהוא יעשה, טעות. שגיאה. כל טעות ושגיאה הוא יכול לעשות. מה? למה? אומרת הגמרא, כי עיניו כהות. למה עיניו כהות? מתי? בשעת הכעס. אומרת הגמרא, על מי היה נאמר? על מי נאמר? על משה רבנו, הגדול שבגדולים. אומרת הגמרא, היה אחד ויחיד, אהוב אצל הקדוש ברוך הוא, עניו שבענה, לא היה בו פסול של גאווה.
אך היה פעם אחד שכעס. אומרת הגמרא במלחמה במדיין, כעס על החיילים שם, כעס על החיילים. אומרת הגמרא, הוכיח אותם, אבל הוכיח אותם מכעס. וזו הייתה הפעם היחידה שמשה רבנו נפל בכעס. אומרת הגמרא, כך אומר המחשה, המקום, שימו לב מאוד הגמרא. אחרי שנפל מידת הכעס, בא להעביר שיעור הלכה, ולא יכל למסור אותה, לא יכל לדבר תורה. למה? נפל בכעס. כשנופלים בכעס, הכל משתקח, העיניים נהיו שחורות, החיים נהיים שחורים. איך אומר הרב מקומרנה? לא ראיתי כעסן שלא יצטער על הכעס שלו אחרי שכעס אותו. אין דבר כזה שאדם נפל בכעס והוא לא יצטער על הכעס שהוא נפל בו. כולם בסוף מצטערים. למה אתה כועס? אומרת התורה, כל הכועס חוכמתו מסתלקת ממנו. אדם עכשיו הכי חכם בעולם נופל בכעס, לא יודע מה, הוא בא להגיד לך איזה, והוא אומר, והוא עצבני. מעצבים, הוא לא יכול להגיד שום דבר חכם. כל חוכמתו מסתלקת ממנו. אדם בשעת כעס מוטי, הוא נהיה בשפה שלנו מפגר מספר אחד. הוא נופל לפיגור, הוא נופל לנפילות שאתה לא חלמת עליהם. אני אומר לך, אדם יכול להיכנס לעומקה של תורה, תקשיב. אתה יכול להיכנס לעומק של התורה. אתה יכול לעלות במעלות התורה, להגיע לדרגות של להיות מקובל אלוקי. ואתה לומד דברים של קבלה, ואתה מתחיל, אתה לא באטמוספירה, ואתה נופל בכעס, אתה הופך להיות המפגר הכי גדול. אתה לא בן אדם. אתה איבדת את הצלם אלוקים. אומרת התורה הקדושה שהכועס אפילו בצדק מפסיד בכעסו. יש כעס אחד שמותר, כעס הפנים. זה בחינוך הילדים. עכשיו אתה בא הביתה ואשתך אומרת לך, בוא הנה הם לא הקשיבו לי, לא קמו בבוקר, לא רצו זה, כל הלילה שיחקו. ואתה קורא להם, בואו רגע, שב פה רגע. אני צריך לשמוע אחרי יום עבודה שאימא שלך ככה מתלוננת עליך? וזה מה שמגיע לי, וזה מה שמגיע לי אמא שלך. ככה, ככה. אתה לא מתבייש? אתה יודע, זה רותח אני. קודם כל אין משחק יום שלם, זה אחד. שתיים, אתה לא יודע איך אתה, הכזבת אותי. הוא כזה מפנים למטה, כזה, אבא, מה אני אראה? אתה יודע איך אני רגע לפני לתת, מי זה אלי אוחנה שנגח לחיבור? אני בא לנגוח בך אני. מי זה רובן האתר עם הטלטליים ביטל לחיבור? בא לברות בך, ואני רוצה עוד את שלי. הוא כזה ככה, רבי דוד, הוא כזה, טוב, אבא, עושה. טוב, אל תגיד לי, תכנס לחדר. נכנס לחדר, ואתה כזה אומר לאשתך, כפרה עליך, תביא זירו מנגו, כפרה עליך, אני צמא. תביא לי, הצגסת גמרה אותי, תביא לי זירו מנגו. אשתך אומרת לך, איזה בימה אתה, מה זה בימה? התורה אמרה, כעס הפנים, זה עם הילדים. זה תראה לו שאתה כועס, אבל תיזהר לי חוס. השם עדי, השם עדי. בעיר חולון בשנת 2017, למניין הגויים, סוף 2017, היה לי את הסרטון של אמא והבן, בחוג הזמין אותי, אמא הזמין אותי לשיעור בחולון, חוג בית. השתבח שמו, ליד היה בית מפוצץ אנשים. הרב דוד, אני לא אשכח את זה אף פעם. אני יושב בשיעור וישב בחור, להבדיל למיוחם, ישב בחור מימין שלי וככה עשה. ככה. אני כזה, אתה יודע, כל מה שאני אומר, אני עושה כזה, אני כזה, אני מסכן, נלחמתי עליו, ראיתי, ופתאום כזה התפרץ, נכון, אמר יחו, ואני כזה, אני באמצע שיעור כזה, אמרתי, יודע, ואני כל השיעור נלחמתי עליו, הבן אדם ישב מצד ימין שלי, והיא כזה קלטה שזה קצת מפריע, לא הפריע לי, חס שלום, באמת לא הפריע לי, מה פתאום, חס שלום, אני חיבקתי, נשקתי אותו, 200 נשיקות הבאתי לו. אז האמא באמצע שיעור, היא כזה חשבה שאולי לא נעד, זה אמרה לי, הרב, אני המזמינה שאת השיעור, אמרתי לה, כן, היא כזה, אז היא אומרת, זה הבן שלי, איך הוא אוהב אותך, וזה, ואני כזה, כן, צדיק, וזה, ותתתי שיעור, לא היה שיעור מצולם. בסוף השיעור, אז הילדה אומר, אז האמא הבאה אומרת, אני חייבת לספר לך משהו, אמרתי לה, מה צדיקה? אז היא אומרת, השיעור הזה היה לרפואתו, אמרתי לה, צער, למה את בוכה, הכל יהיה בסדר, אתה יודע מי זה הילד הזה? אמרתי לה, לא. אומר, זה היה הילד הכי יפה, הכי מוצלח, הכי מכונן, הכי כישרון בכיתה. עד גיל 13 וחצי, 14. אמרתי, ומה?
אומר ביום אחד, מסכן, אתה ראית את אבא שלו שבחה חצי שיעור מקדימה? אמרתי, כן. דיברתי על מידת הרחמים. אבא שלו בן אדם זהב, אני מתה עליו. אבל יום אחד הוא בא, ובלי כוונה, בלי כוונה, בלי כוונה, לבעלי היה לפטופ. והוא בלי כוונה, נשפך לו הכוס מים על הלפטופ. והלפטופ של בעלי התקלקל, וכל העבודות שהוא עבד, הוא מורה באיזה בית ספר הלך. והוא שראה שהכוס נפל, הוא לקח את היד ועשה לפרצוף שלו ככה, טח! הוא נגע לו באיזה נקודה במוח, הוא סיבב לו את המוח. הילד איבד הכרה באותו יום בית חולים, הילד היה בית חולים לשיקום, שכחתי איך זה נקרא, לוינשטיין, רעננה. היא אומרת, הוא כבר חודש בבית, זו התוצאה של הסתירה של בעלי, עד היום בעלי בוכה. היא אומרת, תראה מה זה שעה של השנייה של הצבים. הילד הזה, מי התחתן איתו היום? מי התחתן איתו? סכן. תסתכל עליו. זה שנייה של הצבים של אבא שאיבד את הדעת. קח את האבא שנייה אחת אחורה לפני שהוא סיטואציה. הוא מוכן לשרוף את המחשב, לשרוף את כל המחשבים. הוא מוכן להישרף, רק תחזיר את הילד. זה שנייה של הצבים. אומרת התורה, מוטי, כועס אפילו בצדק, מאבד הכל. אפילו בצדק, הלך המחשב, אתה עובד עליו, זה הכל שלך. אבל הכעס יפרק אותך. הכעס יביא אותך למצב שאתה תצטער. ולא בטוח שיהיה לי זה, זה, זה על חזור. לא משנה כמה כעסת, אומר הברטנורה. זה יעשה לך צלקות וילך תמיד אחריך הכעס. ברגע שנפלת בכעס, דע לך. כעס אחד אומר הקודש קודשים מקומרנה, כעס אחד. לא שווה 1,000 שמחות. אתה יכול להיות 1,000 פעם שמח, הרב דוד. פעם אחד נפלת בכעס, זה שרף את כל 1,000 שמחות. אני מכיר גבר ואישה, 3 שנים זה כנגד 1,000 ימים. ויש ביניהם יום אחד שיש שם כעס של ידיים. של טירוף. הוא מצטער על היום שהוא הכיר אותה. הוא אומר, אפשר לריב, אפשר זה, אבל כאלה טונים, כאלה מילים, כאלה פיצוצים, זה רק הכעס מביא בחיים. אדם יכול אומר את התורה לשרוף שלום בית, לשרוף את הילדים, לשרוף את ההורים, אחים, שותפים, מה משותף לזה? כעסים. אומרת הגמרא, כעסנים אין להם חיים. אין להם שלום בבתים, אין להם ילדים מאושרים, אין להם כלום, שום דבר, הכעסנים. כעס אחד מבטל 1,000 שמחות, אומרת התורה. שבשעת כעס אומר דברים שלא היה מעז להגיד אותם רגע לפני שכועס. אדם שנופל לכעס יכול להגיד דברים שלא היה אומר לפני הכעס. מתי הוא יכול להגיד? רק שהוא כועס. אומרת התורה הקדושה, מי שלא מטפל בכעס שלו, גוזר על עצמו לסבול סבל היום ונורא כל החיים. אתה לא תטפל בכעס, החיים שלך יהיו סבל. אני אומר לכם, זה אדם כמה צריך להתחזק באמונה? אתה לפעמים אומר, הרב דוד, אבל לא עשיתי לו שום דבר רע. לא עשיתי לו שום דבר רע, רק טוב עשיתי לו. נתתי לו, עזרתי לו, שיבחתי אותו, העליתי אותו, שילמתי עליו. עשיתי הכל בשבילו. מה עוד? כאילו, מה עוד אתה רוצה? מה לא עשיתי בשבילך? והבן אדם רואה אותך, יורק עליך, מזלזל בך, ואתה אומר, טוב, אני חי באמונה, מגיע לי בעזרת בית השם, הכל. ואתה אומר, בואי נה, כמה אפשר? ואומר הקדוש ברוך הוא, נו בסדר, תגיד כמה אפשר, כמה אפשר, כמה אפשר, תחיה בכמה אפשר, לא תבין זה לטובתך, תגיד כמה אפשר, ואתה תראה שכל פעם תגיד כמה אפשר, ונמאס לי, ותצעק, ותבכה, ותגיד, לא מגיע לי, בוא נראה אם החיים שלך זה חיים, זה לא חיים. זה לא חיים. לכן אתה רוצה לטפל בכעס, לך תתבודד, אומר רבי נחמן, ותתחזק באמונה וביטחון. ואם אתה יודע שיש לך גאווה, תעקור אותה. כי אם אתה מבין שלא מגיע לי כלום, ואתה עושה הכל לשם שמיים, מה למה שתיכעס? למה שתיכעס? רבי נחמן מפורש. ליקוטי מורה. מי שלא מטפל בזה, גוזר על עצמו לסבול כל החיים. אומרת הגמרא, ויש אנשים אשר על עצמם לא מרחמים. אין לו רחם על עצמו. הוא מרחם על כולם, על עצמו הוא לא מרחם. יש לו רחמים על חברה שלה, היא מרחמת, היא מרחמת על הדודה שלה, על הבדודה שלה, על כולם הוא מרחמת.
על עצמה, היא לא מרחמת. מי זאת האישה הזאת? שלא מטפלת בכעס והצבים שיש בתוכה. לא מרחמת על עצמה. הוא רחמן על כולם. הוא לכולם רוצה לעזור. אתה רוצה לרחם על עצמך? תעזור לעצמך. איך תעזור? תבטל את הכעס. אומרת התורה הקדושה, וככה כותב אורחות צדיקים. כל הכועס חיה ואינם חיים, ושמחתו אינה שלמה לעולם. שכל הכועס, הכעסים הם אלה שהורגים אותו. תראו פלא יועץ בערך כעס. ידוע חומר הכעס, כך הוא מתחיל בפלא יועץ, ידוע חומר הכעס. וההמשך, והוא מביא שם גמרא, מסכת חולין, כמה פעמים. תראו מה כותב אורחות, הפלא יועץ. תראו מה הוא כותב שם. איזה חולאים אדם מביא על עצמו בזמן שהוא כועס. אין לו חיים. אדם שהוא כועס מוטי, הוא מאבד את השלוות נפש שלו. הוא מאבד את עצמו. זה כבר לא אותו בן אדם. אומרת התורה הקדושה, מה שהורג את האדם זה הכעסים שבו. אני מכיר הורים, פירקו את הילדים שלהם הכעס. פירקו את הילדים. אתה רואה את הילד לא שמח. ילד סובל, אתה רואה את הילד סובל, לא מאושר, מוטי, לא מאושר. אתה יודע מי פירק אותו ההורים שלו. כשאומר את הגמרא, אומר שלמה המלך, אויבי איש אנשי ביתו, אחד הפירושים זה שההורים מתנכלים לילדים. אתה יודע כמה אני שומע את זה בדור הזה? יש לי איזה בחור, כותב לי כל הזמן מיילים ככה. מיילים, מה זה מתוק? בחור ממודיעין אלית. אומר הרב, אני ממש לשמוע אותך. לאחרונה יש לי קושי בלשמוע אותך. אם תעשה משהו למעני, אני אמשיך לשמוע אותך. אני כתבתי לו, אני אומר, קודם כל, יש עוד טובים יותר ממני ואחרים. אבל קיבלתי את ההערה שאתה מעיר לי, קיבלתי אותה באהבה. הוא העיר לי הערה, מה זה הערה נכונה? אומר לי, כמה אתה מדבר על ילדים צריך לכבד הורים, ילדים צריכים לכבד הורים. הרב, אני מכבד את אבא שלי ואמא שלי. אבל דע לך, אבא שלי ואמא שלי גמרו לי את הנפש. הם לא מכבדים אותי. אבא שלי כל הזמן אומר לי, חתיכת אפס, יסמרטוט. מה יצא ממך? כלום. אומר, דע לך, אני בן 19. אני לפעמים מעשן עם חברים כדי לשכוח את הבושה שעושים לי ההורים שלי. אני לפעמים לוקח ככה כמה שחטות מחבר שלי בשביל לשכוח כמה הורים שאתם מבזים אותי. אומר, כמה אתה מדבר על שילדים צריכים לכבד הורים. אתה יכול בבקשה גם לדבר, אני אוהב לשמוע אותך, פשוט כואב לי כל פעם שכאילו אנחנו לא בסדר. אבל אתה יודע שיש הורים שגם הם לא בסדר, מסכן, הוא יצטדק מולי. אמרתי, אני מבטיח לדבר על זה. אתם יודעים מה, אם אני רואה אנשים מפורקים. יודע לך, יש שם יסוד. אתה חושב שאתה רואה ילד עצבני, הוא סתם עצבני? אתה חושב שהוא סתם עצבני, מוטי? יודע לך, הוא ראה את זה באיזה מקום, הוא חווה את זה באיזה מקום. יש ילד שאני מכיר אותו, הרב דוד, הוא היה מקבל מכות מגיל קטן מאמא שלו על כלום. הוא לא יודע עד היום למה הוא קיבל מכות. והוא חי בתסכול ומרמור, והוא אומר לך, אני לא יודע אם אני אצא מזה מתישהו. בחור בן 40 ומשהו, 30 ומשהו. או 40 ומשהו. הוא אומר, אני לא יודע אם אני אצא מזה בכלל. הוא אומר סתם, אמא שלי היה לה מחלת העצבים, הייתה לוקחת כפכפים מרביצה לי. אני לא עשיתי כלום. זה אומר אורחות צדיקים. אומר דע לך, החיים של אדם עצבני זה לא חיים. אתה יכול להרוס את החיים של הילדים שלך. אתה יכול להרוס את החיים של ההורים שלך. אתה יכול להרוס את החיים של אשתך. אתה יכול להרוס את החיים של בעלך. אתה יכול להרוס את החיים של המשפחה שלך. כי יש לך מידה אחת שאתה לא הכרת אותה, זה עצבים. ואומר רבי נחמן, כל מי שעובר את הכעס, ועובר בו הכעס, ורוצה שיעבור לו הכעס, ילך ליער, ילך לאיזה פינה, ילך לאיזה מקום, יתבודד ויבקש מהקדוש ברוך הוא, אבא, אסר כעס מליבי. תסיר את הכעס ממני. כי אם אני אמשיך לכעוס, אני חי פה חיים לא חיים. אני חי, אבל אני לא חי. כל דבר מדליק אותי, כל דבר מכעיס אותי, כל דבר משבש אותי, כל דבר מוציא אותי מהאיזון שלי. כל דבר מוציא אותי מדעתי, זה לא חיים, אבא. אני מבקש לך בקשה אחת, אסר כעס מליבי, אסר כעס מליבנו. כבר לא יכול. אומרת התורה, רוצה לחיות, תהרוג את הכעס. רוצה לחיות, תרצח את הכעס. רוצה חיים, תהרוג את הכעסים. בזמן שתהרוג אותם, תסיק חיים.
יש דברים שצריך להרוג. זה את הכעס בשביל לחיות. כמה שאלות אני נשאל לפעמים בכיבוד הורים, אומר לך הרב, הביתה נופל לכעסים, בזכות הכעסים אני הולך לצא החוצה, עושה שטויות, אני הולך, עושה זה, עושה עם חברים, עושה... יש לי בבית הורים שכל היום מתנפלים עליי, סתם, מה? אחר כך שואלים למה הילדים בורחים מהבית. אומר לי הרב, מה לעשות? אני אומר לו, תראה, אל תיפול בכעס. מה שמכעיס אותך, תברח משם, תברח. אחרת אתה תברח מהחיים. אחרת החיים יברחו ממך. כמה, אני מכיר בן אדם, הרב דוד, היה שנים סובל, שנים סובל. סבל מרורים בבית. הוא עבר לגור באיזה דירה לבד, הוא אומר, דע לך, אני חודש שלם, אני מרגיש שחזרו לי החיים. אני מרגיש שיש לי חיות. אני קם בבוקר עם רצון לקום. היו לי ימים, שנים. הלכתי לישון בלילה, ביקשתי ברון המייתי, אם אתה קיים, אל תעיר אותי. קשה לחיות עם אדם כעס. קשה לחיות בכעס. אדם לעצמו שהוא כועס אי אפשר לחיות. לחיות עם אדם כעסן, זה קשה. אומרת התורה הקדושה, היה יום אחד בחור, היה את רבי נחום דיאמנט, קודש קודשים. הוא מספר שיום אחד בא אליו בן אדם בלחץ. אומר, כולם מלחיצים אותי, רוצים שנתחתן, הרב. כולם אומרים לי, תתחתן כבר, תתחתן כבר. מספיק כבר, כמה אתה כבר גדול, תתחתן, תביא אישה. אמר לו, רב נחום, אמר לו, נו, ולמה אתה לא מתחתן? אמר לו, איך אני אתחתן, רבנו? אני כעסן, אני עצבני, אני רתחן, אני רגזן. אמר לו, נו, זה שאתה כבר יודע שזה ככה, זה כבר טוב, נו, תעבוד על זה. אמר לו, לא, לא, רבנו, רבנו, לא, אני לא, אני אם אני אכניס אישה כמו שאני היום, אני גמרתי אותה. אומרים, מה, אמר לו, טוב, מה אתה רוצה? אמר לו, רוצה יצא, אני רוצה יצא, תן לי יצא. אמר לו, יצא לי אחת אליך. אבל תזכור, אתה תקיים אותה? אמר לו, אני מקיים אותה. אמר לו, בטוח? אמר לו, בטוח. אמר לו, יש ספר שנקרא עשר כעס מליבך. קנה את הספר הזה. אמר לו, בסדר, אני אקנה. ואומר, תלמד ממנו 10 דקות ביום. כל יום 10 דקות, עד שאתה גומר אותו. כן? אמר לו, כן. אבל כל יום 10 דקות, כן. ואם אתה נופל בכעס, כמו הפלא יועץ. אתה משלם כנס. נפלת בכעס? קבע לעצמך סכום, שיחרב לך, תשלם אותו. היה פעם בעל, אמר לי אשתו, מהיום אני לא כועס יותר. אמרה לו, איך? כי כל פעם שאני אכעס, אני אשלם על פיה. את תכיסי אותי ואני אכעס, יש לך 1,000 שקל לקניות. לא עובר יום, יומיים, שלוש. די! נפרק אותך! שטרק! היחיכה אמרה לו, בסדר. על פיה. הוא נזכר. על פייה, אימך שימך. הלאה, טוב, ספר לה 1, 2, 3, 4, 5, 10, שם לה 1,000 שקל, 10 שטרות של 100. לא עבר יומיים, 3, הידליק אותו, מה הוא עושה לה? אמר לה, נראה לך, תקבלי עוד 1,000? אמרה לו, יתמה, עכשיו תעבוד על הקמצנות שלך. לא תצא מהם אף פעם, אלה. אבל טוב, על הכעס עבד, על הקמצנות אב. איזה... אלה... אומר הרב, הרב נחום דיאמנט אומר, הבחור הזה אחרי חודשיים סיים את הספר. אמר לו, איך אתה מרגיש? אמר לו, מוכן להתחתן. אמר לו, למה? אומר לו, עכשיו אני מרגיש שכל מי שיחיס אותי, אני לא כועס. אמר לו, עכשיו תתחתן. מי שמתחתן ויש לו כעסים, דעו לכם, הוא ישבור את הבית, הוא ירוס את הבית, אחרי דקה בחיים. כעס מפרק כל חלקה טובה. לכן אומר הקדוש ברוך הוא בעם ישראל, ואומר רש"י על התורה בפרשה שם, אומר, שלא ירשה אדם לעצמו לעולם לחיות בכעס. כי כעס, גם ממשה רבנו תוציא את התורה. גם אם אתה משה רבנו, אתה לא תוכל, לא תוכל. למה? אתה יפלת בכעס. החפץ חיים היה יושב בוכה, מספרים את התלמידים שלו. אמרו, למה אתה בוכה? אמרו, למה? אתם לא יודעים שאני כהן? יודעים? ברור מה, רב ישראל, הכהן מרדים, יודעים מה זה. אומר, ואתם יודעים שהגמרא כתבה שכהנים מלאים בכעסים? הוא אומר, ואני מפחד שבגלל שאני כהן ויש לי מידה
המידה של הכעס היא נטויה בי, אני יש לי נטייה לכעוס, אני כהן. אני מפחד ליפול בה, על זה אני בוכה. אתה יודע מה זה גדולים היו מפחדים ליפול במידה הזו? למה? זה מפרק את הכל, זה מוציא את הכל. את השלווה, את הנפש הבריאה. הייתי אצל איזה רופא לפני איזה כמה שנים. אמרתי לו, מה, איך זה יכול להיות? אני עושה דיאטה, אני אוכל, לא אוכל, עושה ספורט. לא, לא מרזה. אז הוא אמר לי שהבעיה שלי, עכשיו אלישע גם, לפני שבוע היה אצל הרופא. והרופא אמר לו אותו דבר, רק לא הוא אמר שיש לו כנראה איזה... הוא מפסיק לנשום בלילה, יש לו חן, יש לו... הוא נחנק בשינה, יש דבר כזה, שאדם מפסיק לנשום בלילה. כן, גם לך... אז אבא שלך מוטי? אשתו איזה בן יש לך, אשתו אבא, אהבה שלי זה מוטי. אז... דום נשימה. דום נשימה, דום נשימתי, נכון. אז הבחור שמדבר עליו, הציעו לו הרופא, אמר לו, אתה לא מצליח להרזות, כי כל ההרזיה, כל הפעולה של הגוף שמורידה קלוריות ושורפת הזה, היא בלילה בשינה. האדם צריך לישון מינימום 6 שעות. זו הייתה הבעיה שלי, שהייתי ישן רק שעה-שעתיים בלילה. לא הייתי ישן יותר מזה. אז אמר לי, אתה לא מספיק חילוף חומרים וכל הזה, אתה לא מספיק, אז אתה לא יכול להוריד. אתה תוכל, לא תוכל, אתה תשמין. זה הסיבה. אז הוא אמר לו שאני כן ישן 6-7 שעות, אני כן ישן. אז הוא אמר לו שכנראה יש לו דום נשימה, איך אמרת? דום נשימה. כן, אז הוא אמר לו, הוא אומר, כנראה שבלילה אתה מתוך שינה, אתה נחנק, אתה לא נושם. ואז זה גורם לך לא להרזות בלילה. אמר לו, יש איזה מכשיר. זה מהיר. יש, כן, זה מהיר את האדם. וזה מהיר, הוא נותן לו לישון, הוא קם בבוקר עייף. וכל בדיוק מה שאתה אומר לי, אז הוא אומר, יש מכשיר שנותנים אותו היום. בקופת חולים, שגורם לאדם לישון חלק בלילה, והוא מרזה מזה. מרזה מזה. תראה כמה השלווה אפילו בשינה חשובה לבן אדם. כמה הנחת של אדם, כמה חשוב הנחת של אדם. כמה חשוב שאדם חי בשלווה. חי ברוגע. אדם שכל הזמן, זה לא חיים. יש אנשים בשינה שלהם, אין להם חיים. ובשינה שלו לא נח. זה אומר את הגמרא הקדושה, דע לך. חייו של אותם אדם אינם חיים, מוטי. זה לא חיים. רבי נחמן אומר, מי שאין לו שעה ביום לעצמו, הוא לא בן אדם. כל אדם צריך שתהיה לו את השעה שלו. לך לאיזה מקום יפה. נחל, נער, מעיין, יער. לך בשעה הזאת, תתבודד עם השם. תבוא לקדוש ברוך הוא אבא. אני ככה, בא לדבר איתך, אני לא יודע על מה לדבר איתך אבא. הייתי בשיעור של רונן עכשיו, והוא שלח אותי לדבר איתך אבא. הלאה, אני בא לדבר איתך, אני לא יודע, אני צריך לשוחח עם מישהו שאני לא אמחור אותי מחר. אלה כולם נהיו מלשינים, אלה אתה מספר לי מישהו משהו, אחרי 5 דקות מוכר אותך, מצלם תמונת מסך שהולך לחבר שלו, אבא כפרה עליך, אני יודע, אתה לא תעשה לי את זה אבא. מה אני אגיד לך אבא? אין לך מה להגיד. אומר רבי נחמן, אין לו מה להגיד. בא לדבר עם הקדוש ברוך הוא, רוח הקודש שורה בו. רוח הקודש שורה באדם. למה? מסיח שיחו עם קודשה בריחו. אומר באותו רגע אפילו אין לו מה להגיד, סתם יושב עם הקדוש ברוך הוא, אומר אבא, אני באתי להיות איתך. אבא, אני ואתה עכשיו לבד, אני ואתה, יש לנו שיחה. אני ככה, קבעתי איתך, היום אני בא איתך. זה, אומר רבי נחמן דלך, רוח הקודש נמצאת בו. רוח הקודש. למה רוח הקודש? יש בו רוח של קדושה. לא עצבני. ראיתם פעם מישהו בהתבודדות עצבני? לא ראיתי. ראיתם פעם מישהו בהתבודדות רב עם הציפור? לא ראיתי. לא, בהתבודדות? אתה מתבודד? שתדל כפר עליך, איזה מתוק אתה. דולצ'ה גוונה, מתבודד, יש לו נחת. אומר רבי נחמן, מי שאין לו שעה לעצמו, הוא איבד את הקטע, איבד את הבן אדם שבו. צא לאיזה שעה, לאיזה יער, לאיזה פארק, לאיזה מקום. צא, שעה, דבר עם בורא עולם. תראה איזה נחת אתה מקבל, מוטי. תרופה לחיים. תראה כל הדור הזה. כל הדור הזה מכור לכדורים, רסיטל, רטלין. יש כאלה קריסטל, יש כאלה רסיטל. יש כאלה מריחים, יש כאלה בולעים. כל אחד בכדור שלו. אומר רבי נחמן, יש לי בשבילך עצה לשלווה ורוגע. עזוב את הוודקה, עזוב את הרדבול, עזוב את צ'אג'יני, ג'וני, טוני, עזוב! בוא דבר איתי שעה, אתה חדש. אתה חדש.
וכל מי שעושה לעצמו שעה, גדר של בן אדם יש בו. קח לך שעה ביום. יש לי איזה בחור מירושלים, ילד שאני מאוד אוהב, הרב. הרב, ילד שאני מאוד אוהב. כמו ילד שלי. ילד ממש, ילד... לראות אותו... סבל מההורים שלו הרבה. היה אצלי באיזה שיעור, לא משנה איפה, לאחרונה, בא בוכה, אמר, אני חייב איתך שיחה שתי דקות, בוכה, פירק את הלב שלו, אמר, רב, אני... עוברים לי מחשבות של התאבדויות. עוברים לי מחשבות של לגמור את החיים. אני לא יכול יותר, אני סובל מזה, סובל מזה, סובל מזה, אני נפלתי נפילה של החיים. אמרתי לו, אתה אוהב אותי? אמר לי, כן. אמרתי, בי, נשבעתי, כך, על בשרי אני אומר לך, כך 40 יום, 40 דקות ביום, תפוס לך פינה קבועה שאתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, גם אין לך מה לדבר, תשב שם. שב. תגיד ברור עולם, באתי, לא יודע, אין לי מה לדבר. אין לי, בא, רוצה לדבר, אין לי מה לדבר. לא נפתח הלב. הקדוש ברוך הוא יפתח, אבל אל תזוז, שב שם. תבין, אני יצאתי משיעורים, יש פה, יש לי פה נשים שהעידו לי, שאחרי השיעור שלי הלכו לים, עמדו בים, בראשון לציון, נדרו נדר בים לקדוש ברוך הוא ברור עולם, מהיום אף אחד לא נוגע בי, ומהיום אני רק שלך, מהיום אני רק איתך, לא משנה מה יהיה, לא משנה מה היה, מהיום אני שלך. נשארה שם, ישבה שם, עמדה שם, בכתה שם, עברו כמה 40 דקות, היא אומרת, מאותו יום אני בתשובה, בתשובה שלמה. אין מעלה, אומר רבי נחמן, יותר גדולה מהמתבודד והסך, שיח עם הקדוש, שיח עם הקדוש ברוך הוא. שזה בריאות הנפש. אדם שרוצה להסיר את הצער, תקרא ספרים על כעס. איגרת הרמב"ן, פלא יועץ על כעס. ספרים שיש על כעס, מלא ספרים משתבח שמו לעד. אסר כעס מלבך, מלא ספרים על כעס. לך להתבודד. היה לי בן אדם מסכן, מוטי, לא עלינו, אשתו בגדה בו. היא שתהיה בריאה, השם יחזיר אותה בתשובה. זאת שהיא בגדה איתו, זנתה איתו, היא גרה איתו. ואיפה היא גרה איתו? בבית שלה, שלו, של ההוא, של בעלה שבנה. והוא כל פעם שבא לראות את הילדים, אז היא אומרת, תראה לבית שלו, שלא ייכנס. מוציאה את הילדים החוצה, שתי ילדים, שתי בנות או שתי בנים. הוא אומר לי, הרב, דע לך, כל פעם שהייתי בא והייתי רואה אותה, והייתי רואה אותו, הלב שלי היה נקרע. לא יכולתי לעמוד בזה. הוא אומר, ובאותו רגע נזכרתי בשיעור שלך שנקרא התבודדות משנת 2015. מאותו, דע לך, מהשיעור הזה זה הציל אותי, זה היה בתקופה שהיא בגדה בי. הוא אומר, אתה מה הייתי עושה? יש לי שיעור בלי הפנים, רק קול, שנקרא התבודדות משנת 2015. הוא אומר, דע לך, כל פעם שהייתי רואה את הסיטואציה והייתי בוכה, הייתי נשבר, הייתי רוצה למות, הייתי נזכר במילים שלך, הייתי רץ לחוף הים, עומד במזח, שעה, שעה וחצי, לא שם לב, עברו 4 שעות, הייתי נרגע ממשיך את היום שלי. זה הציל אותי. לא תרופות, לא סמים, לא אלכוהול, לא כדורים, לא ללכת, לא להחליף ב... הייתי הולך להתבודד, הייתי נרגע. אומרים רבותינו, וככה אומר רבי ישראל מסלנטר הקדוש, הוא אומר, עיניי ראו ולא זר, אוזניי שמעו ולא אחר. ילדה פתחה לה עסק משלה בגיל 17, הייתה בת לעשירים. אומר, היא פתחה עסק, והיא פתחה עסק הכי מצליח, שהיה עסק שדיברו עליו שזה יהיה עסק של העסק של החיים. ובגיל 18 ראיתי איך העסק שלה מתרוקן. ויום אחד אמרו לי, הילדה הזאת, היא בנפילה. ואני הלכתי, רציתי לעזור לבת ישראל, אני מכיר את אבא שלה. הוא אומר, הלכתי וראיתי אדם נכנס אליה לחנות. והיא... שומעת, הוא היה שואל אותה, מה עם זה, וכמה זה, וכמה זה, והייתה אומרת לו, די! די לי של כמה זה! אתה לא רואה שכתוב את המחיר? והתנפלה עליו. אומר רבי ישראל מסלנטר, אומר, אני קראתי לה, אמרתי לה, ביתי, יכול להיות שהמוצר שלך הוא טוב, יכול להיות שהמוצר שלך הוא זול, אבל כל עוד תצעקי, אף אחד לא יישאר פה. אף אחד לא יקנה פה. את רוצה שיקנו פה? תתייחסי לאנשים יפה, תהיה רגועה. איך אומרים חכמים? לא משנה מה תגיש לי, שאלה איך אתה מגיש לי. לא משנה מה האוכל ששמת לי. משנה עם איזה פנים שמת לי את האוכל.
לא משנה מה אכלתי. משנה איך יחת אליי שאני אוכל. לפעמים קונה סלט. מה יש בסלט? עגבניה, מלפפון, בצל וזה, קצת עדשים, קצת זה, קצת זה, קצת זה, קצת זה, קצת זה. אתה קונה סלט. מה יש בסלט? מוטי, מה? גם אתה יכול להכין לעצמך סלט. מה יש בסלט? אבל איזה גישה יש, לא, איזה גישה, איזה חיוך, איזה, מה, באהבה, כמה שאתה רוצה, באהבה, להוסיף לך, לשים לך בצד, מה? אתה אומר לעצמך, בואי נה, תראה, איזה כיף לבוא לפה. אתה רואה בן אדם, חיוך על הפנים, איזה כיף זה. יותר מהסלט. אדם שמשרת לקוחות, אסור שיהיה עצבני. אדם שעכשיו, אתה עובד עכשיו בבתים, גם בן שמה יצא לעובד, אתה סיפר לך. אתה יודע כמה עצבים יכולים לעשות לך, מוטי? אתה יודע איך אתה עבד לקוחות? אם תקבל קריזה. אתה תקבל את הקריזה. זהו, הלכה לך הבריזה. נגמר הסיפור של האיביזה. וגם את הוויזה יקרו לך. אתה רוצה לשמור על לקוחות, אתה צריך לסבול אותם. אתה צריך לשתוק, אין מה לעשות. אתה תהיה רגוע איתם, תהיה לך עוד עבודה. אתה תהיה עצבני איתם, לא תהיה עוד עבודה. למה עצבים? הורסים כסף, משפחה, ממונות, שותפים, חברים, אחים, הורים, ילדים, הכל. עצבים הכל הורס. נעים לך לשבת לידם עצבני? איש, היית שאתה יד עצבני פעם? נעים לי לשבת לידו? זה לא... איזה אווירה? זה לא אווירה. זה לא אווירה. אתה יושב ליד קור התורמי. מה אתה? אומרת התורה הקדושה, ואיך יודעים שאדם שונא כעסן? היית מביא כעסן לבת שלך? אחד שכל דבר מקבל עצבים, ואחד שיש לו פתיל קצר. לא היית מביא. אומרת הגמרא, כעסן מפסיד הכל בחיים. אפילו אישה טובה. איך אישה מפסידה גבר? מתחילה לקוס. מתחילים העצבים, נגמרת האהבה. אני מבין שאתם מבינים כמה הכעס הוא דבר פגום. נאוריאל, אנחנו מבינים, כמה הכעס הוא דבר פגום. כמה הכעס הוא דבר שצריך לעקור אותו. אני בסך הכל בשיעור הזה, מוטי, יש לי הרבה, אני הכנתי לך מלא על הכעס, אני עוד אמשיך את זה. אבל בשיעור הזה פתיח, זה פתח לבאות שנדבר. קודם כל אנחנו מבינים שהכעס הוא דבר שצריך לעקור אותו. אנחנו גם מבינים איך עוקרים אותו. כמו שאמרנו בשיעור, לומדים עליו, לומדים להכיר אותו, לומדים שהוא רע לנו, ולומדים לעקור אותו. כי אם נשאיר אותו אצלנו, כל המחלות בעולם ממנו באות. התחלתי לספר לכם שהייתי אצל רופא לפני כמה שנים, ואז התחלנו לדבר על כל מיני דברים ודברים ודברים. הוא אמר לי, דע לך, כל מה שדבר איתי, אני אתן לך פתרון. אבל אתה רוצה לשמוע דבר שהוא פתרון לכל הצרות? מה? כעס. הוא אומר, רוב החולים שבאים אליי לכאן, בעיות לב, כלי דם. לחץ דם, לחץ דם גבוה, סקרת, מתעברים, מתאפלקים, רועדים, משתגים, נעים חולים, אירוע לב, אירוע מוח, אירוע ואירוע ואירוע ושג... הכל זה כעסים. איך אדם מגיע לבעיית לב? כעס. איך מגיע לאירוע מוחי? כעס. אומר, היה לי פה בחור. רב עם השכן שלו, צרחות. יום אחד צריך אמר, די, אני כבר בר! התפוצץ לו עין. אני לא צוחק. נימים, בקרנית, התפוצץ לו. איבד את הראייה בעין ימין שלו. שאתה עצבני, העיניים נהיות אדומות או לא? בנפש מבינים שנהיה שחור? שחור ואדום זה אש. זה שירוף. זה מה שהסביר לי רופא, חילוני לגמרי. אומר לי, עצבים, הורסים, שורפים הכל. לא משאירים כלום פה. אתה רוצה מחלות? תתחיל את העצבן. אתה רוצה להיות רגוע? שלם? אתה רוצה להיות בריא?
תפסיק תעצבן. אדם חכם אמר לי, מי שמעצבנתי בהודעות, אני יכול להגיב לו, אני יכול להתעצבן, אני יכול לעשות את שתיהם ביחד. אבל החלטתי לא להגיב, לא להתעצבן. מה עשיתי? חסמתי אותו. חכם. הוא אומר, למה אתה עצבן? למה אני אגיב? למה אני אקבל עצבים? למה? לא עומד בזה, חוסם אותו. שיחפש. אפילו פוסקים לו גדולה מן השמיים, יהיה עשיר בכסף, עבודה טובה, זיווג הגון. לוקחים ממנו הכל בגלל הכעס. בואו תראו חידוש, איזה, זה היה שווה לבוא לשיעור פה היום. זה בטח מורן הצדיקה הולכת לעשות עכשיו תקציר מזה. זאת שתהיה בריאה, כל שיעור מחפש את תקציר, היא כבר רושמת בראש תקצירים. שימו לב, אדם שכעסן, תראו איזה חידוש יפה, מוטי, אתה... דע לך, כל השיעור הזה, אתה חיכית לחידוש הזה. אתה לא יודע אותו, אתה חיכית לו, בתת מודע שלך חיכית לאיזה חידוש. שאדם כועס, תראו לי איך הוא עושה עם הידיים בשעת כעס. בכף יד, איך הוא עושה עם הכף יד? זאת יד זמנית, יאללה. לא, לא, זאת ראתה עצבים, זאת ראתה עצבים. אדם כועס ואומר, או שיש כאלה שמה, אני כבר לא יכול לו, נכון? שתי התנועות שאדם עושה בידיים, זה או פותח אותם בכעס, כעס, כאילו פותח או מה סוגר אותם. אומרת הגמרא, כל הכועס, אפילו שפע היה צריך ליפול עליו, נופלים לו בחורים של הידיים. ואם היה צריך לבוא אליו המזל, סוגר אותם. כעס. מורן, זה תקציר. זה תקציר לטיקטוק, זה פחות מדקה. יצא לי מישהו מקריאת ביאליק, אומר לי, אין, כפרה עליך, הרב, כפרה עליך, תן חיוך, תן חיוך. עכשיו אני נבוך, מה תן חיוך בי, אמא שלך? אני אשתי פה חותכת לחת שתי הידיים, איזה תן חיוך. והיא עושה, תן חיוך, הרם. אמרתי למה, תן, זה לבומרנג, לבומרנג. איזה בומרנג בי, אמא שלך. איזה צדיקות, ישראל, עם קדוש, השתבר שם עולם. לכן אומר הזוהר הקדוש, כותב, כל הכועס מטמא את נשמתו. ואומר הארי יותר מהזוהר, לא מטמא ופוגם, אלא מחליף עוקר נשמתו. מוציא את הנשמה שלך מהגוף, נכנסת נשמה אחרת. לכן אומרת הגמרא, אל תעשה עסק עם כעסן, לא תלמד עם כעסן, לא תשתדך עם כעסן, כי מי שישתדך, ילמד, יעשה, או משהו קטן אפילו עם כעסן, יפסיד את כל מה שהשיג בחיים שלו. אדם כעסן, אייל? תרחק ממנו. אפשר להיות לידו. עד שהוא לא יירגע. למה זה יקבל את הקריזה? יש לי סיפור בדרום הרחוק. באר שבע. מי שמכיר שם יודע את הסיפור, מי שצופה בנו. שתי חברים טובים. אחד היה כעסן עצבני. ההוא מהכעס יום אחד איבד את השליטה שלו, דקר את החבר שלו בלב. רצח אותו. עד היום הוא מצטער על זה. הוא אומר, אני לא יודע מה גרם לי להוציא את הסכין. לא יודע מה גרם, אני לא יודע, מצטער. מה קרה? הוא אומר, היה בינינו איזה אי-הבנה, דיבור לא במקום, קצת דיבור נגוע, קצת, התחממנו, ואני קריזיונר. חסתי לאוטו, הבאתי את הסכין שהיה לי באוטו את העולר, אמרתי לו, תגיד עוד פעם אחת תהיה גבר, היה אומר, זה לא הייתי אני זוכר, אבל זה לא הייתי אני. לקחתי, דחפתי לו בלב פעם אחת. הוצאתי והוא גם נגמר. 30 שנה בצוהר. קריזות. יש לי בחור עכשיו מאצלנו, מחדרה. בחור שלנו מחדרה, מתוק מדבש, מוטי, אני מטורף עליו. איזה בחור, אני אומר לך מה? הלוואי אותו לבת שלי. יש כמה בחורים, שאני לא אומר את זה לכל בחור, יש איזה שניים, שלושה בחורים, השם עדי, הלוואי אותם לבת שלי. יש לי בחור בירושלים, הלוואי אחד כזה לבת שלי, בעל מידות, טהור, נקי, מצוחצח, בן פורת יוסף. אני אומר לך, הקדוש ברוך הוא, בעזרת השם, ייתן לי מתנה, בחורים כאלה לבת שלי, ירא שמיים. עכשיו ביטל שידוך. אבל אמרתי לו, איך היה הכל בסדר, כבר עליך, היה הכל בסדר. הכל היה בסדר, אמרת לי. אומר לי הרב, זוכר מה סיפרתי לך? היה בה הכל. אשת חיל זה מצא. אבל היה במידה של כעס. הייתה מקבלת עצבים, שאני קלטתי את זה, והיא אמרה לי,
היא אמרה לי, זה ברח לי. אני פחדתי, הרב, אני פחדתי. הוא אומר, זה ברח לפעם אחד, הוא אומר, קלטתי שברח לפעם שנייה, וסיטואציה רגע לפני החתונה, ברח לה, אבל ברח לה, ברח לה, ממש ברח לה. הוא אומר, ואחרי שברח לה, ברחתי לה. כן, כן. כן, הוא אומר, ברחתי לה, זה. חודש לפני החתונה. אה? לא, הוא אומר, לא. זאתי לא, זאתי נבנה בית, תשרוף לי אותו. זאתי לא, זאתי לא. כעסנית, אני הרב שלי, אומר בירושלים, הרב שלי, שהייתי לומד אצלו, לימד אותי. כל דבר תביא, אבל אישה עם פה גדול, עם כעס, אל תביא. למה? זאת תשרוף לך את הבית. אני מכיר זוגות, מוטי, שלמות, שלמות. הוא והיא, אני, אם אתה מדבר איתי על שורשים בזוהר, זה לא שורש נשמה אחד, זה עוד לפני השורש. זה הזרע שהביא את השורש של הגזע. זה הם. איזה זוג. אתה מסתכל עליהם, אני ישבתי, אני בי נשבעתי. ישבתי במסעדה, אני ואלישה, ועוד איזה בחור בניו יורק, זה היה, ישבנו, הסתכלנו עליהם מהצד. הזוג הכי מושלם שיש בעולם. מושלם. יש להם בעוד שבועיים או שלוש בית הדין לרבנות. גט ברבנות. אמרתי לו, פלוני, אתם שלמות. הוא אומר, כל מה שראית לא תהית, אנחנו שלמות. אבל שאם קבל את הצווים, בא לי למות. לא יכול יותר. הרסה בי כל חלקה טובה עם העצבים. שלמות, כיף לי איתה שם, כיף לי איתה פה, כיף לי לאכול איתה, כיף לי לדבר איתה. אני מת עליה, אני לא הולך למקומות בלעדיה, הכל איתה. אבל הרב, אני לא יכול יותר. היא מקבל את העצבים, את הג'ננה שלה, היא מקבל את הסיבוב שלה, אני בא לי, אני מבקש מהקדוש ברוך הוא ליפול מהמרפסת. לא יכול. אי אפשר לחיות עם עצבים. לכן הוא אומר, הרב טהרני אומר, בזוגות, בזוגיות צריך שני דברים. שני דברים. דבר ראשון, סבלנות, ודבר שני, סבלנות. הרב שטיינמן, למה לא שלום תמיד? הרב שטיינמן אומר, אני לא יכול להעיד על עצמי כלום. כלום אני לא מעיד על עצמי. אבל דבר אחד אני מעיד על עצמי. מעודי לא כעסתי. לא יודע מה זה עצבים. נכנסו לרב אלישיב, היה ככה. אמרו לו, רבנו, רבנו, מזל טוב. יא, מזל טוב, למי, מה? היום רבנו בן 100. יא, יא. מזל טוב, רבנו, מזל טוב. ימים, יא, נא, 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 נא. הוא ככה, טוב, זהו. אמרו לו, רבנו, אפשר שאלה? אמרו להם, יא, יא. יא, יא. רבנו, שרבנו יחיה עד 120. רבנו, איך הרבנו מסביר שרבנו בריא בגיל 100? אמר להם, מה השאלה? אתם ראיתם אותי כועס? אמרו לו, לא. נו, אז ברוכים תהיו. זה לא יום... חבל לא יודעים, זה לא מיותר לשאול. תנו לי ללמוד, תנו לי ללמוד. אומר, הכעס יהיה בעיניך כעובד עבודה זרה. אתה רואה אדם כועס, תגיד, זה מוסלמי. זה צריך מסגד, לא בית כנסת. למה? כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. כאילו עובד עבודה זרה. אתה מסתכל עליו, אתה בואי נמד, זה לא הבן אדם שהכרתי. בשעת כעס זה לא אותו בן אדם. חולה נפש. זה צריך עכשיו דחוף, דחוף שער מנשה. עם קשירה למיטה וכדורים וזריקות. חיסון. דחוף. כמה, מוטי, אני כמה יודע, אתה מכיר אותי כפר עליך. כמה שלום בית הייתי, כמה שלום בית הייתי. זוגות שהיה ביניהם אהבה מטורפת. הוא אומר לך, לי בפנים, אומר לי. הוא אומר לי, אני חי איתה כבר 20 שנה, רבינו. 20 שנה אני חי איתה. אומר לו, למה? הוא אומר לי, רק בגלל הילדים.
אם לא ילדים הייתי נותן לה טיל, מה זה טיל סקאד? אני אומר לו, למה? מה, קטע? אומר לי, אי אפשר. הייתי באיזה בית ברמת גן לפני שנה. הייתה תקופת קורונה, השיא הקורונה, היה איזה סגר, אני בטוח. זה היה לפני ראש שנה וזה הסגרים נראה לי. מה זה בחורה? אני חושב שהייתה בעל השיעורים פה אפילו. עכשיו עברה מכאן. הייתי בא לרמת גן, אני לא אשכח את זה, זה שנה אחורה. הייתי אומר לה, זה צדק אתי. הייתה אומרת לי, דע לך, הנה השם שלי, הנה השם אמא שלי. הרב, אחרי 120 שלי שאני לא אגיע אליהם, אם אפשר להזכיר אותי בשנה הראשונה לעילוי נשמת, ואני אעשה העברה לארגון שלכם, תגיד לי כמה שאני יודע שלפחות יקראו לי קדיש, כי בנים אין לי. אמרתי לו, למה את שלילית? את בחורה צעירה, בת 30 ומשהו, למה את שלילית? אומרת לי, איך שאני חיה, זה לא חיים. הבן אדם כל דבר צורח, הבן אדם כל דבר כועס, הבן אדם כל דבר עצבני, הבן אדם כל דבר שובר, הבן אדם לא רגוע, הבן אדם מפחיד, הבן אדם מגהיל. אני כבר חיה עם חיה, אני לא חיה. אני הבנתי ככה מנה לפני כמה חודשים שהיא התגרשה, חזרה להורים שלה בדרום. היא אמרה לי בשיחה, תודה, אני לא שוכח אותך על זה שבאת וניסת לעזור, אבל דע לך שסוף סוף אני חזרתי לחיות. הייתי חיה עם חיה, עכשיו אני חיה בלי החיה. אי אפשר לחיות עם אדם כזה. עצבים מורסים בית. עצבים גומרים משפחה. אם אתה לא עובד על עצמך, הרסת את הכל. קהל קדוש, רמת גן, זה היה ככה שיעור, ככה, איך אומרים, לדגדג קצת את המידה הזאת של הכעס, קצת, אתה יודע, לנסות להמית אותה מאיתנו, מידה מאוד מאוד ארורה וקשה, היא מידה שאני שוב אומר על עצמי, זה מידה שצריך לעקור אותה, זה מידה שצריך לעבוד עליה, זה מידה שצריך כל הזמן לטפל בה, וחס ושלום לרגע אחד לא לטפח אותה או להשקוט אותה, אלא לגזום אותה מהשורש להמית אותה. ואני מקווה שבשיעור הזה קצת הבנו על החומרה של המידה, הבנו על האבון של המידה הזו, הבנו שהיא המידה בעצם הכי חמורה בתורה, וגם למדנו קצת גם מה השיטות והסגולות מהתורה לעקור, להוציא ולהמית אותה. מקווה שבשיעור הזה מוטי באמת, שכל כך חיכית לו על המידה הזאת שנקראת כעס, מקווה שבאמת באמת עמדתי בדרישות של הנושא של השיעור. אני רגע רוצה שגם הרב דוד פה יגיד משהו אחריי, רק רגע לפני שאני מסיים. אני רוצה להגיד לכם איזה משהו ששקלתי להגיד אותו, לא להגיד אותו, כן להגיד אותו. אנחנו בדור מאוד קשה. אנחנו בדור מאוד לא פשוט. ואנחנו בדור שכן נופלים. כן נופלים בכעס, כן נופלים בדברים. אנחנו נופלים, אבל אנחנו קמים. חשוב לי מאוד להגיד לכם משהו. למרות כל מה ששמעתם בשיעור הזה, למרות שאני מעיד על עצמי, ואני לא מעיד על עצמי אף פעם, אני מעיד על עצמי שאני נלחם במידה הזו. נלחם בשיניים במידה הזו. זאת אומרת, גם כשמדברים איתי, אני באמת משתדל לדבר בצורה הכי הכי נאה לאנשים, והכי הכי רגועה, והכי מובנת, והכי בנועם, והכי בדרך ארץ, וכל דבריך בנחת יעמו. אני באמת, מי שמכיר אותי בארבע עיניים, אני לא יודע אם יש פה מי שראה אותי פעם, אולי לא יודע, כועס על מישהו שיצא נגד התורה. זה אני לא מתבייש להגיד, אני כועס עליהם, וזה כעס שהתורה אומרת שמותר לקעוס אותה, וצריך לקעוס אותה. שכל מי שנעשה לעקור תורה בישראל, או חס שלום פוגע בקדושת עם ישראל, מותר לכעוס עליו, צריך לכעוס עליו, קו הישר אומר מי שלא כועס, אין בו יראת שמיים. אבל אני מדבר על הכעס האמיתי, אני כנה על הכעס של היום יום, על הכעס שאתה כועס על דברים שמכיסים אותך באופן אישי, וגם אני נופל בזה. רוצה להגיד לכם רגע שאני נופל בזה, אני מצטער, אני באמת מצטער כמו שכתוב, אני מצטער כי אני אומר, מה קרה לך רונן?
איפה האמונה שלך? איפה האמונה שזה לא הוא, זה הקדוש ברוך הוא עכשיו עשה? השטן רוצה להכניס אותך. והקדוש ברוך הוא מחכה שתילחם בזה ולא תכעס. אני לעצמי אומר את זה. ואני אומר לכם, אני אומר לכם את זה באמת מתוך הלב שלי. רונן האח, רונן האוהב. רונן באמת שאכפת לי ממכם, כי אני... כל הסיבה שמפרקים בתים, כל הסיבה שילדים יוצאים מומללים, כל הסיבה שהורים נגמרים, כל הסיבה ששותפות נגמרת, כל הסיבה שאחים נהרסים, כל החיים, הבריאות נגמרת, הממון נופל, הכל סגור, הכל נאבד. דעו לכם, מי שראה את החיים, עבר את החיים, חווה את על הבשר שלו, יודע שהמחנה המשותף להכל בחיים, זה כעסים. זה כעסים. כמה צריך לעבוד על עצמי שלא אכפת לי מה יגידו, לא מעניין אותי מה יגידו. אני שלם עם הקדוש ברוך הוא, אני יודע שאני בסדר, אני מה שעשיתי לשם שמיים, זהו, די, עזוב. זה לא שווה לי כוס. כעס הורס גם את האהבה הכי גדולה. גם את הבן תורה הכי גדול זה מפיל. את הזוגיות הכי יפה זה גומר. את האחים הכי הכי טובים זה מפריד. את העשיר הכי גדול, בסוף הוא נשאר לבד בלי כלום. דעו לכם, הכעס זה דבר שצריך לעקור אותו. וגם אם, אני אומר את זה, אני אומר את זה בשבילי, גם אם קשה, צא למקום של מים, למקום של נחת, למקום של יער, למקום של רעש הטבע הנקי והטהור, לצלצולי הפעמון של הקדוש ברוך הוא. צא לך לדבר עם השם. לך תבקש מהקדוש ברוך הוא, אבא, אסר כעס מליבי. אבא, אני רוצה להתחיל לחיות. אני אומר לכם, אני לפעמים יושב באיזה מקום לבד, כמה שעות. ואני אומר לעצמי, הרב דוד, תראה מה זה, כמה שעות יושב עם ספר פתוח, שותה נס, לבד. ואתה אומר, תראה מה זה, זה השלווה הכי גדולה בעולם. לא כי אתה לבד, לבד לא כיף להיות. לשבת ללמוד לבד בכלל לא כיף. לשתות נס לבד בכלל לא כיף. אבל יודע מה מצאתי כיף בלבד עם הנס, עם הכמה שעות? שאין כעסים, אין צרחות. אין עצבים, אין מתחים, ואין קריאה של לבבות. יש נחת. זה לא קורה לי הרבה, הרב דוד. אבל דע לך, אחי דה אומר, אדם צריך לשבת עם עצמו. לשבת. השתבח שמו לעד. השתבח שמו לעד. זה לשם שמיים, זה לשם שמיים. התבודדות, התבודדות. קהל קדוש רגע לפני שאתם הולכים. אני רגע רוצה שהרב דוד יגיד משהו, אבל לפני שאתם הולכים והרב דוד יגיד משהו. אני מקווה שבאמת בשיעור הזה, קודם כל, מהלב שלי, המילים האלה נאמרו, גם מה שקהל יגיד זה היה באמת מהלב שלי, ממה שאני אישית עובר, ממה שעובר עליי בחיים. לא הכל פשוט, לא הכל קל. לעבוד את הציבור ולהיות איש ציבור זה לא פשוט. תמיד יאירו לך, תמיד יגידו לך, תמיד יתלוננו עליך, תמיד יגידו לך, ואני תמיד אומר, נשמה, לא מתאים לך, יש עוד מלא רבנים, בטח יותר טובים ממני, שונים ממני, יפים, מתוקים, עם פה, מפיק מרגליות, עזוב אותי, מה נדבקת? לך, לא מתאים לך, שמעת משהו לא טוב, עזוב, תן לי להמשיך בשלי, יש אנשים שצריכים אותי, ויש אנשים שאתה צריך אותם, לך כפר עליך, עזוב, באמת, לכל אחד יש את הרב שלו, את הדרך שלו, יש פה בחור בשם נוריאל, יושב מאחורה, ילד שאני מזהה אותו מכאן, אני לא רואה בלי משקפיים בדרך כלל, אבל מרחוק יותר קל לי. נוריאל, הילד הזה, אני יכול להגיד משהו עליך, אהוב שלי? נוריאל, אני יכול להגיד משהו חיים שלי? קום רגע, קום שנייה, קום. אני רוצה שתקום רגע, בוא אליי. בוא תשמע, הרב דוד, אני מזהה אותו, בוא אליי. איזה ילד זה, אני אומר לכם, בוא אליי. אתם יודעים מה, אני רוצה להגיד לכם משהו, תנו לו כפיים, מגיע לו. תנו לו. בוא אליי. איזה ילד זה, הילד הזה שאני הכרתי אותו, ירדתי במעלית, אמרתי לו, אל תרד איתי. אמרתי, אל תרד איתי, למה? בכיתי. לא, נתן לי רק לבכות את הילד הזה. נו, אוריאל, רוצה שתקשיב לי משהו, ליד פה כל הקהל הזה. אתה יודע כמה אני אוהב אותך. הילד הזה, מודי כמוך, אוהב את השיעורים. זה מבחינתו, מחכה לכל לייב ותקציר שיצא. הילד הזה חי עם אמא שלו, בלי אבא. הילד הזה הזמין אותי לשיעור אצלו בבית. פה לא רחוק ממכם. סוף השיעור,
הוא בא, יצא אליי החוצה הרב דוד ואמר לי, אני רוצה להגיד לך משהו. כל פעם שאני שומע אותך, אני בוכה. אני יכול להגיד מה שאמרת לי? כן, חיים שלי? מה, אני רוצה להגיד לך משהו, הרב רונן? אני, אין לי אבא. אני... אתה כמו אבא בשבילי. ונתתי לו חיבוק, אמרתי, תקשיב טוב, אני, אתה כמו הבן בשבילי. מה שתרצה מהיום, כך, באמת. באמת, באמת. אני אוהב אותו אהבה ענקית. יש לו אמא מיוחדת, אמא צדיקה, אמרתי, כל מה שצריך באהבה, אנחנו פה בשבילו, כל הארגון, לא אני. אבל אני אומר, בשביל אנשים כאלה שיודעים להעריך, בשביל אנשים שגם אם זה בודדים, שווה להיות מי שאתה, ואם למישהו זה לא מתאים, אל תעשה לי עצבים. נוריאל, פה ליד כולם, כפרה עליך. זה היה בשביל שכולם ידעו שאתה כמו ילד שלי, וכל מה שצריך ממני, כל הארגון הזה, פה כולם, הרב דוד, זה חלק מאיתנו, הוא לא יכול לצאת כבר החוצה, זהו. כולם פה, כל מה שצריך, אנחנו פה בשבילך, אנחנו אוהבים אותך אהבה גדולה, אתה ילד טהור מכף רגל ועד ראש, ואני אוהב אותך, ותודה שהיית בשיעור שלי פה. איזה מתוק. ברוך תהיה צדיק שלי, קהל קדוש. מי שבעזרת השם, חילקנו פה פליירים, אנחנו מוציאים ספר שהוא גם מתאים למגזר הדתי, כי הוא צנוע, אבל הספר הוא יותר למגזר הרחוק והמתקרב והחוזר והמרוחק, שלצערי הוא רוב המדינה. כי מי שלמד בבית ספר תורני, הרב דוד, לומד כיבוד אב ואם. רובנו יודעים מה זה ערך של אמא ואבא. אבל לצערנו יש גם כאלה מתוכנו, מבחוץ עלינו, הקרובים וגם הרחוקים, שאיבדנו את זה. עשינו ספר שהוא מתאים לכל המגזרים, לכל המגדרים. במיוחד הרחוקים שלא יראו איזה כיפה או משהו, וידעו, ספר דתי אני לא קורא, או שטיפת מוח. עשינו ספר שמתאים לכולם במיוחד לרחוקים. ספר לילדים על אמא ובן. על הסיפור של האמא והבן בלי עין שיש ביוטיוב. עשינו אותו לילדים. מי שרוצה להיות חלק מהספר, לקבל אותו לפני החגים, בין לתת מתנה להורים וילדים, בין לתת לילדים שהפסיקו להעריך הורים. יש לכם בעזרת השם פה את הפלייר, מי שרוצה להזמין את הספר הזה, במחירה מוקדמת, ב-050-90-80-989. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה כמו מוטי היקר, 052-977-1033, וכל מי שרוצה לקבל את השיעור שלנו, כשיוצא, מתי שיוצא ועדכונים, 050-63-222-63, וכל מי שרוצה להיות מעודכן בשיעורים של הרב דוד הקדוש, להיות חלק מהמקום הזה שנקרא התחברות, להתחבר באמת לקדוש ברוך הוא, מהפה המתוק הזה של הרב דוד, במספר 053-55-5-888-08, עוד פעם, 053-5-4-8-08. זה לשיעורים של הרב דוד, שאני אומר לכם, מתוקים מכל מה שאתם מכירים. עכשיו אני רוצה בכבוד רגע, לפי שכולנו הולכים, הרב דוד רוצה להגיד כמה מילים, קהל קדוש, אני אוהב אתכם, אהבה גדולה, הרב דוד, בוא יקר שלי, בוא. לא, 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 בוא, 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 לא, בוא, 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 בוא. לא, תן לי, תן לי. אני יכול לשבת שם, אני יכול לשבת שם. בוא, בוא, אני יכול לשבת פה. תראה לי, מגיעים להורים, אני רוצה להגיד לך משהו אחד. שם, הרב דוד. שהכוח גדול אני אוהב אותו, אהבת נפש, אהבת נפש, אהבה שאין לי בדבר. אדם מיוחד, מתוק, נעים הליכות, איזה יופי. ואני חייב להגיד לכם דבר אחד שקשה לי להגיד אותו, אבל אין לי ברירה, כבוד הרב. כל מה שהרב אמר בשיעור, הכל אמת, חוץ מדבר אחד, מחילה כבוד הרב. אני חייב להגיד את זה, אין מה לעשות. הרב אמר שהוא נופל מדרת הכעס. אני לא מאמין לזה, כבוד הרב, מחילה מכבודך. אדם כזה מתוק, כזה אהוב, איך נופל מדרת הכעס? מתי הוא כועס? שהוא אומר שהוא נופל, ותאמינו, כשיש מסנה השם כמו דוברמן, ליברמן וכל החברים שלו שם, שם צריך לכעוס, לפרק אותם, והוא עושה את זה יפה. ראיתי פעם אחת, הוא שלח לי סרטון, שהיה לי איזה גשר אחד, כל מיני סמולנים. הגשר הזה אתמול נפל. שום, שפה. יואו! באמצע נסיעה, ושלום מצילם, באמצע נסיעה עבר מערבל בטון ונתן מכה לגשר. הבנת הרב? מה זה לגשר? הגשר הזדעזע, הפילו אותו אתמול בלילה. אז אם אתה יכול כבוד הרב, תעבור את המתחת לבדת של ליברמן. זה דבר ראשון, חברים, אני רוצה להגיד לכם משהו אחד.
היום בלילה יש תקופת תמוז. עכשיו אתם ערים, אז מסתבר שיש אנשים שיהיו בשעה אחד ערים. אז משעה אחד עד שלוש, אל תשתו מים, אלא רק אם זה מעורבב, אם זה קוקה קולה, כמו שמוטי אוהב, ומיצים כאלה. זה, רוננדו גם מסכים איתי, לא להזיז את הקוקה קולה, לא אונלי ווטר, תשתה משהו אחר, או לא לשתות מים בשבת, כי זה מסוכן, יש לזה סכנה, וכדאי מאוד להיזהר בזה, כי היום זה יום רביעי בלילה, אז זה יוצא תקופת תמוז, בין אחד לשלוש, לא לזה. דבר שלישי, מורה ורבותיי, יש כל ערב שיעורי תורה לבחורים צעירים ומתוקים, משמונה עד תשע וחצי, כולם מוזמנים. דבר רביעי, אנחנו מתחילים מהשבת, עונג שבת. עונג שבת, כבוד הרב, יש פה בחוץ מודעה, יש פה את הרב יוסף דלויה, כיבוד קל עד כבד מאוד, בניצוחו של רבי מוטי היקר והאור שמכין, אז כולם מוזמנים. דבר אחרון, רבותיי, יש כאן קופת צדקה של הארגון שלנו. בבקשה, מי שיכול, הקופה תהיה פה ביציאה, מי שיכול שיעזור, אנחנו צריכים את הכוח שלכם, כי פותחים גם כל אלה אברכים פה, כבוד הרב עכשיו, פותחים גם את רשעי לנשים. מי שאוהב את התורה, והיום, ימח שמם, שם רשעים הרכב, אביגדור ליברמן, שר האוצר החדש, ביטל את כל ההטבות לבני התורה והישיבה למעונות ילדים, היום. למה? כי יש עכשיו את מנסור עבאס, ואת התקציבים של האברכים העבירו לערבים, כי הערבים יותר טובים מיהודים שומרים תורה ומצוות אצל ליברמן ודומה. תקשיבו לי, אבל כאשר יענו אותו, כן ירבה כן יפרוץ. היום מי שתורם לרב דוד ומחזיק ברב דוד, זה יותר מאשר החזיק שממשלה החזיקה בישראל. היום אין מי שיחזיק בתורה. אין מי שיחזיק. היום הזכות הזאת רק לקהל פה. מי שאוהב אותך, אתה יודע מה, מי שגם אוהב אותי, שיתמוך בך. שם ישמוך. זה הרבה כבוד הרב, שם ישמוך. באמת. תודה רבה לכבוד הרב, השיעור היה לנפלת אחותי שרמת אביגי אלילה, כמו שהרב הזכיר, ולעילו נשמת אליהו בן סלימה, וחיים בן שמעון ושולמית. ברוכים תהיו להשם, השם ישמעתם וחייכם, תפיית ערבית, רבי חיילה וגשי אומר, רצה לדורכו זכות ישראל, לבחר חברה לדורך שאמר, עוד איך וקצת מה עשיתו, וכי תורה ויעדים, התגדה שהיא